תודה רבה. אנחנו נעשה את זה יותר קצר ממה שחשבנו, כי ענת יש לה דדליין. אז נתחיל מזה שגל, הרמת לנו להנחתה, מכיוון שאתה דוגמה אחת לבאמת שימוש בטכנולוגיה לקידום ההוראה והלמידה, ולנו יש פה המון דוגמאות בספר בדיוק לעניין הזה, לגבי האופן שבו הטכנולוגיה ממנפת את ההוראה ואת הלמידה במוסדות להשכלה הגבוהה בישראל. אחת הסיבות שאנחנו רצינו שיהיה לנו ספר כזה, זה באמת על מנת לאפשר ללמוד ביחד מתוך הניסיון של כולנו ולהחליף חוויות. אז מאיפה נולד הרעיון? נתחיל מזה שהטכנולוגיה בהשכלה הגבוהה זה לא משהו חדש, וזה ודאי לא התחיל בקורונה. למעשה הספר התחיל עוד לפני תקופת הקורונה, אבל באמת גם הקורונה קידמה את השימוש בטכנולוגיה, אומנם בלמידה מרחוק, אבל קיים והיה מאז שהתחילו בשנות ה-90 שילוב טכנולוגיה בהוראה האקדמית. הבעיה שלנו הייתה שלא היו חומרים כל כך בעברית, היו, אבל מעט יחסית. מה לעשות, אנחנו אנשי אקדמיה ומפרסמים באנגלית, אפילו שזה המחקרים המקומיים, ויחד עם זאת יש עשייה מאוד גדולה. מבחינה זאת אנחנו עוד יותר שמחים על החיבור בין הפורום של החמניצה והפורום שלנו, כי זה בדיוק מה שאנחנו מביאים לידי ביטוי בספר. העובדה שבאמת יש אוסף גדול ומייצג של מחקרים בספר, תכף תבינו שזה לא ספר אחד, ואני עכשיו מרוב הדברים שאנחנו ראינו פה, אני חושבת שאולי כדאי כרך נוסף, וזה מה שנקרא עבודה בתהליך, אבל בהחלט יש עושר מאוד גדול, שבאמת אנחנו רצינו להראות בכך את התרומה שלנו לקהילה המקומית האקדמית. ענת? בעצם בינואר 2019 יצא הקול הקורא לספר, הוא יצא לכל המוסדות להשכלה גבוהה, הוא יצא מטעם מיטל, ואנחנו רצינו להראות מספר נקודות שהן נקודות מרכזיות. האחת היא האפשרות של שימוש בטכנולוגיה לצורך באמת קידום ההוראה, גם בעיקר בארץ, אבל יש לנו, אתם תראו, פרקים גם שמתייחסים ליוזמות שהן בינלאומיות יותר. בעשור האחרון בהחלט חלו שינויים מבחינה תשתיתית במוסדות להשכלה גבוהה, ולא רק מבחינה תשתיתית, אלא גם מבחינת מה שמזמנים המוסדות להשכלה גבוהה, וראינו בהרצאה הקודמת מה שאוניברסיטת תל אביב מזמנת למרצים. אני מתחברת עכשיו להרצאה שלך, ניצה, של האפשרות ללמידה שהיא באמת שוברת גבולות של זמן ומקום, ולא רק במסגרת הקורסים הפורמליים, אלא גם בלמידה הלא פורמלית, שאנחנו בהחלט מגייסים אותה לטובת העניין. ויחד עם זאת, אנחנו יודעים שעדיין, וזה שכחתי את הדובר שאחריי, ניצה, עם המיזם, באמת דיברת על זה, כן, באמת דיברת על זה שעדיין ההשכלה הגבוהה היא איזשהו, היא נתפסת כשמרנית יחסית מבחינת שימוש בטכנולוגיות בהוראה ולמידה, אני אומרת בסוגריים אולי גם כשמרנית באופן כללי בהקשר של הוראה ולמידה. ועם זאת, יש לנו יוזמות של מחקר ופיתוח במוסדות רבים. אחת הסיבות שהפורום הזה הוא כל כך חשוב, זה הלמידה ההדדית, וההזמנה שלך גל לאחרים ללמוד מכם ולכם ללמוד מאחרים, היא הזמנה מאוד מאוד חשובה, שמאפשרת באמת איזשהו שיתוף בחוויות. אז מה מטרת הספר? בגדול, להציג באמת את גוף הידע שהצטבר במוסדות להשכלה גבוהה בארץ, גם בתחום המחקר, בתחום ההוראה, פיתוח והטמעה. כלומר, חלק מהפרקים הם לגמרי מחקר, חלק מהפרקים מתארים תהליכי הוראה, פיתוח ויישום והטמעה של מודלים חדשניים
להוראה באקדמיה. עוד דבר שחשבנו זה לספק לקהל היעד שלנו הזדמנות לקבל החלטות שהיא מבוססת עדויות. כלומר, אני חשבתי על איזשהו מודל או איזשהו רעיון, בוא נראה קודם כל אם מישהו עשה את זה, אם אני יכול ללמוד מניסיון של אחרים, אם אני יכול להימנע מטעויות של אחרים, או לנסות משהו שהוא בתהליך עדיין, ולא למעשה באיזשהו תהליך של יישום, ולמנף אותו הלאה. מאוד היה לנו חשוב לשמוע מגוון של קולות, של חוקרים, של מרצים, גם של קובעי מדיניות ומומחים, כלומר, זה לא רק אנשי אקדמיה, אתם תראו בהמשך לגבי המוסדות. אנחנו גם רצינו מאוד להציג בעצם יישומים מיטביים, כלומר, קידום ההוראה בגדול זה גם לשמוע באמת מתוך הצלחות וללמוד מההצלחות של אחרים, ובסופו של דבר להנגיש את כל המידע העשיר הזה, באמת מידע מאוד עשיר, בשפה העברית. אז קהל היעד שלנו, כבר רמזתי לזה, באמת מגוון מאוד, החל מאנשי אקדמיה, דרך קובעי מדיניות, מפתחים, מרכזים לקידום הוראה באקדמיה, שחלקם אני יודעת שהם מרכזים יותר אקדמיים, וחלקם מרכזים שהם יותר פרקטיים, יישומיים, ובכלל אנשי מערכת החינוך, לא רק ההשכלה הגבוהה, גם אנשי מערכת החינוך, כי אנחנו יודעים שהדברים צריכים להתכתב זה עם זה. אנחנו רואים בעצם את כל עניין החינוך כאיזשהו משהו שהוא על איזשהו רצף. אני, כשאני באה ממוסד להכשרת מורים, ודאי שאני חושבת שהרצף הזה של מבתי הספר לאוניברסיטאות הוא רצף חשוב, ואלה יכולים ללמוד מאלו. אז בהחלט אנחנו גם מייעדים למערכת החינוך עצמה. אז מה עשינו? בשלב הראשון, אחרי קבלת הצעות, בעקבות הקול הקורא, ביקשנו הצעה של 500 עד 1,000 מילים, רק כדי ככה להתרשם. גם היה לנו חשוב שיהיה איזשהו גיוון, כך שאנחנו גם הבאנו את העניין הזה בחשבון. הספר הזה הוא באמת ספר מיוחד בכך שאנחנו, היה לנו עניין לייצג מגוון של דיסציפלינות, מגוון של יישומים וכדומה. בסופו של דבר, כמובן, היה הוגש פרק באורך מקובל במיליה האקדמי, עבר שיפוט אנונימי על ידי שני שופטים. אני יכולה להגיד לכם שהשיפוט היה שיפוט בהחלט רציני ומאוד מאוד מוקפד, ממש מוקפד ברמה אקדמית שלא מביישת כל כתב עת Q1. אז אנחנו התמקדנו בהיבטים של מחקר, פיתוח ויישום, כלומר היה לנו חשוב להביא לידי ביטוי בספר את ההיבטים האלה. היה לנו מאוד חשוב, וכאן באמת החיבור שלנו למרכזים לקידום ההוראה, אנחנו רואים את הטכנולוגיה לא כאיזשהו משהו שהוא אדיטיבי, כלומר לא כמשהו שהוא אוקיי, אנחנו נלמד וגם נלמד באמצעות הטכנולוגיה, לא, זה חלק ממש, זה פשוט חלק מהעניין של קידום ההוראה בהשכלה הגבוהה. אנחנו לא יכולים לדבר היום על הוראה ולמידה ללא טכנולוגיה. היה לנו חשוב מגוון מוסדות, מגוון אוכלוסיות, מגוון תחומים. אני מאוד שמחה על ההצג של האדריכלות, יש לנו גם אדריכלות, זאת אומרת, יש לנו באמת באמת הכל, והמסר הוא מסר של שותפות, גם בין מוסדות וגם שותפות בין מוסדית, כלומר מיזמים שהם מיזמים שבנויים ככה, כשותפות בין מוסדית. תודה אלונה, עשית באמת הקדמה מצוינת, זה באמת יוביל לחלק הקצר יותר שלי, אני ממש מתנצלת, אבל אני מפה רצה לדיקנת לחדשנות בהוראה, נצטרף לגל אלון שם, ומקליטים אותנו היום לפודקאסט, אז אני ממש לא יכולה לאחר.
אז אלונה סיימה במגמת השיתוף, שבאמת הייתה מאוד מאוד חשובה לנו, ואנחנו רואים את זה כבר ברמת החשיבה על הספר ברמת האורחים. אורחי הספר הם באמת חברי סגל וחברי מיטל מאוניברסיטאות, מכללות, מכונים. יש את אלונה ממכללת לוינסקי לחינוך, ויש את פרופסור רון בלונדר ממכון ויצמן למדע, ופרופסור גלעד רביד מבן גוריון, תרשו לי לקצר את שמות המוסדות, וחגית מישר טל מ-HIT, ומירי שמפלד מסמינר הקיבוצים, ואלי שמואלי, ואפרת שושני בחר ממיטל, ואנוכי מתל אביב. אז באמת כבר כאן אנחנו רואים את מגמת השיתוף, וזה היה לנו מאוד מאוד חשוב לייצר ספר ברמת שיתוף כזו, וכמובן שאנחנו רואים את השיוך המוסדי של כותבי הפרקים, גם פה ניתן לראות אושר מרבי, ואלונה אמרה, אנחנו חשבנו על משהו מאוד מקומי, בעברית, תרומה לקהילה המקומית, ותרומה לקהילה המקומית זה אומר לסטודנטים שלנו, למרצים, לקהל, לקהל הרחב. דיברנו על מקורות למידה שקיימים במרחבים המקוונים, ניצה דיברה על זה, אז כן, גם הספר הזה יכול להיות עוד איזשהו מקור מידע חשוב מאוד, ולצד האופי המקומי הלוקלי אנחנו גם רואים עדיין את הבינלאומיות שבעצם מתחברת ללוקליות שלנו, הגלוקליזציה שכולנו חווים אותה. אז לאחר התקצירים ובחירת באמת פרקים שיכולים להתאים לנו לספר, הוגשו 28 הצעות לפרקים מלאים, התקבלו רק 22 פרקים, ואחרי שראינו את כל העושר הרב הזה שהתקבל, ובאמת תהליך השיפוט היה מאוד קשוח ועם המון אינטראקציות, בסוף החלטנו שמספר אחד אנחנו נעבור לשני ספרים, ואני חושבת שההחלטה הזאת הייתה מאוד נבונה, וגם היה לו רציונל, רציונל תוכני, רציונל מחקרי, וכמו שאתם רואים כאן, הכרך הראשון שממש ממש בימים אלה הוא יוצא לאור, ממש שלבים האחרונים של הדפסה, ברוח השיתופיות והעולם הפתוח. הספר הזה גם יונגש חינם באופן מקוון, מי שירצה עותק מודפס יצטרך פשוט באמת לשלם תשלום סמלי שיחסי עלויות, אבל באמת אנחנו בעולם פתוח, בעולם שמזמן לנו המון משאבי למידה פתוחים, ואנחנו מאמינים בעולם הזה. אלי מוביל את הרעיונות של העולם הפתוח, שהוא גם שער שתיים של חומרי למידה פתוחים ברשת וכולי. אני זוכרת שאני חברתי אליו כבר בשנת 2000, והוא בטח התחיל לדבר על זה עוד קודם. אז הכרך הראשון, שער ראשון עוסק בהיבטים תרבותיים, חברתיים, מי שהוביל אותו וגם כתב את האדיטוריאל, של השער הזה, זה פרופסור מירי שנפלד ופרופסור גלעד רביד. תכף אני אפרט על כל שער ממש בכמה מילים. השער השני, כמו שאמרתי, זה חומרי למידה פתוחים ברשת. הובלתי אותו ביחד עם אלי שמואלי, וגם אנחנו כתבנו את האדיטוריאל של השער הזה. הכרך השני, יש לו שוב זוויות נוספות של שילוב טכנולוגיות בהשכלה הגבוהה. השער הראשון מדבר על שילוב של טכנולוגיות בתחומי דעת שונים, נכנסנו לתוך הדיסציפלינות, מי שהוביל את השער הזה זה פרופסור רון בלונדר ודוקטור חגית מישר טל, שכמובן כתבו את האדיטוריאל, והשער השני באמת היה להסתכל על מדיניות ואסטרטגיות של שילוב של טכנולוגיה בהשכלה הגבוהה, וכמובן הכשרת מורים, ומי לא תוביל את זה אם לא פרופסור אלונה פורקוש ברוך ואפרת שושני בחר, שבאמת עוסקות בתהליכי הכשרת מורים, עוסקות במדיניות וכולי. אז אם אני אגיד ממש מספר מילים, וזה באמת יהיה מספר מילים, זה תהיה תיאור, יהיה מאוד תיאור קצר, כי אני רוצה לעודד אתכם לקחת את הספר הזה ביד, דיגיטלית או מודפס, לא משנה מה, ובאמת לקרוא וליהנות מכל העושר שקיים שם. אז השער הראשון שמדבר על היבטים תרבותיים וחברתיים באמת נוגע בתפקיד של האקדמיה
לקדם את הלמידה הבינלאומית, את הרב תרבותיות, בתוך כל הבינלאומיות והרב תרבותיות וטשטוש הגבולות בין החיים האמיתיים לחיים הווירטואליים, גם לבלום תופעות של בריונות או גזענות שהעולם הדיגיטלי מאפשר אותן ביתר קלות. בשער הזה יש לנו 6 פרקים שבעצם מציגים סוגיות שונות ומגוונות של רב תרבותיות, כולל גם סוגיות חברתיות ותרבותיות שקשורות מאוד לעולם האקדמי במרחב הרשת. השער השני עוסק בעולם הפתוח ובתרומה שלו לתהליכי הוראה ולמידה, מאוד מתחבר להרצאה של ניצה בתחילת המפגש הזה. כן, יש המון חומרי למידה שסטודנטים לומדים, בין אם בצורה לא פורמלית, בין אם זה משתלב בתוך הלמידה הפורמלית, ואנחנו מציגים את העולם הזה באמצעות מיזמים שונים, ויקיפדיה וויקידאטה, וכמובן כל המוקים, כל הקורסים המקוונים מרובי המשתתפים, ואם אנחנו מסתכלים על המיזם הישראלי, אז זה כמובן קמפוס IL, שבאמת מתפתח מאוד מאוד יפה גם באמצעות ישראל דיגיטלית ומל"ג ומשרד החינוך וכל האנשים שתורמים לדבר הנהדר הזה. הקרח השני שבאמת מתמקד בפדגוגיות שהן ייחודיות לתחומי תוכן מסוימים, לקשיים או לאתגרים, וגם להזדמנויות שיש בדיסציפלינות השונות כאשר משלבים טכנולוגיות. 5 פרקים יפהפיים שמציגים יישומים פדגוגיים, אני מרשה לעצמי להגיד חדשניים, בתחומי דעת שונים, יש לנו מתמטיקה, ספרות, חינוך, אדריכלות ועוד. השער השני בקרח הזה עוסק בהיבטים של אסטרטגיה ומדיניות, צריך לעצור גם ולחשוב על התוכנית האסטרטגית, על קביעת המדיניות של שילוב תקשוב. שוב אני מתחברת למה שאמרו מקודם, זה לא סתם שקמים גופים כמו דיקנת להוראה חדשנית וכולי, זה צריך להיות מלווה בראיית מקרו של המוסד, ולא להשאיר את זה רק למרצים או לחוקרים הבודדים. אנחנו נראה כאן הרבה דברים שנגזרו בעקבות יעדים של המועצה להשכלה גבוהה ומשרד החינוך, וגם פה יש לנו 6 פרקים שמציגים היבטים שונים, גם במוסדות להשכלה גבוהה וגם במוסדות להכשרת מורים. יש לנו המון מסרים בספר הזה, ניסינו לזקק אותם בשקף אחד, אז אנחנו כאן מדברים על פדגוגיה חדשנית, על טכנולוגיות חדשניות, אנחנו מדברים על, לא רק על היבטים אקדמיים, אלא גם על היבטים רגשיים, חברתיים, אתיים. כמו שאלונה אמרה, אנחנו מדברים על ספר מקומי, כל המחקר שמוצג או כל הפרויקטים שמוצגים בספר הזה, זה פרויקטים ישראלים, זה פרויקטים שקורים פה במדינה שלנו, אנחנו לא מדווחים על משהו שקורה מחוץ לגבולות המדינה שלנו, אבל כן יש מסר של בינלאומיות, כן, ואי אפשר שלא, כן יש את המסר הזה ואת הניחוח הבינלאומי, כיוון שישנם פרויקטים שמעצם היותם פרויקטים כאלה, הם משתפים פעולה עם אוניברסיטאות אחרות ומכונים טכנולוגיים ומדעיים נוספים, אז יש לנו גם פרויקטים ישראלים שמשתפים פעולה עם מדינות אחרות, וכאן הניחוח הבינלאומי שלנו. רלוונטיות, אלונה אמרה, כל הקורא יצא לפני הקורונה, הקורונה הראתה לנו כמה הספר הזה מאוד מאוד רלוונטי בתקופת הקורונה, וגם לאחריה, שהתקופה הזאת כבר תגיע, אבל אין לנו ספק שלאחר תקופת הקורונה, ולאחר הלמידה מרחוק בחירום, אנחנו נמשיך לתת פה ערכים מוספים רבים, הנגשה, מוקים, מאגרים פתוחים, גיוון של מודלים, גיוון בממשקים, גיוון בתחומי דעת, הכשרה ופיתוח, וכמובן גורמים מקדמים ומאתגרים. ממש מילים אחרונות, אנחנו רוצים כולנו להודות להנהלת מיטל, פרופסור אהרון פלמון, אלי שמואלי, שלקחו חסות על הספר הזה, ובאמת קידמו אותו, גם הנהלת מחבה. אני רוצה להודות לאורחי השערים, לכותבי הפרקים, וכמובן תודה לכם,
שאתם פה והקשבתם, ואני מקווה שתמצאו המון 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 תועלת בספר הזה ותיהנו ממנו. תודה.